מעולם ההייטק נפגשים עם סטודנטים לאומנות. בשבת הקרובה יתקיים בבית הספר בסיס לאומנות ותרבות בהרצליה כנס גיקון ארט. במהלכו אנשי הייטק ואומנים ייצרו במשך 36 שעות כמה מיזמים די מטורללים ובסוף יהרסו אותם. שחר עזריאן מיוזמי האירוע, אהלן. שלום. למה בכלל צריך לתרוח להמציא דברים שאולי בכלל אפשר להשתמש בהם בכלל? אני אפילו אחדד ואגיד שההגדרה היא שאין להם שימוש. כל פרויקט צריך להיות בהגדרה useless. אוקיי. למה? בשביל הנפש. שנה שלמה אנחנו עובדים בסטארט-אפים, בחברות, כל אחד בעבודה שלו. כן. 3 ימים בשנה עוזבים את הכל ועושים דברים שאין להם שום הצדקה כלכלית, שום הצדקה עסקית. אוקיי. פשוט פאן. מה למשל המצאתם בשנה שעברה? יש כמה דוגמאות יפות, אחד מהם זה רובוט טראמפ, זה בעצם רובוט שבצורה רנדומלית מעליב, בצורה גזענית, הוא מסתובב, מנופף ביד ומעיף דולרים, זה הפתרון שלו. And when it finds a face, it checks the skin color of the person and insults him according to how dark his skin is. You sound like a baby. I'm sure you have a lot of interesting stuff to say, but they who's going to listen to a baby. עוד דוגמה נוספת, עשינו את המפאפון, זה פרויקט שבעצם לוקח קטע מהחבובות. שמנגנים על בובות עם מקלות. ובנינו בסוף שבוע אחד את הכל, החל מהתפורה, לתפור את הבובות, להכניס בפנים מנועים, לסמפל את הצילים ולשחק בהם כמו ילדים טיפשים. לכל בובה מחוברים חיישני מגע, כשלוחצים עליהם, אז זה משדר בחזרה, ויש בפנים מנוע שפותח את הבובה ומשמיע קול. ואני חושב שהדוגמה הכי הכי מטורפת הייתה, זה משחק Space Invaders חי, זה בעצם כיסא שנוסע על מסילה מצד לצד, הכל בצורה אוטומטית כמובן, כאשר 12 דרונים, רחפנים, טסים למעלה בצורה עצמאית, אז אתה צריך לפגוע בהם, וזה הכל עובד. טוב, זה די משוגע. מי מנצח בתחרות? אין תחרות. אין? זה לא תחרות, אנחנו להפך. אנחנו שואפים דווקא לאחוז כישלון מאוד גבוה. אנחנו שואפים לפחות ל-50% כישלון, כי אם נכשלת, זאת אומרת שהלכת רחוק מספיק, בשאיפות לפחות. תגיד, הכניסה זה לגיקים בלבד, או שאפשר גם? לא חייבים להיות גיק, אתה יכול להיות אומן, אתה יכול להיות מעצב, צלם, פסל, כל דבר, ולבוא, לחבור לאיזה גיק אחר, או לגיק הפנימי שלך, ולבנות כל דבר מטורף שבא לך. טוב, אני מתחברת לחנונית הפנימית. תודה רבה. בכיף, תודה לך. וזהו, זה חי בלילה.